איזה יום נפלא היום, הציפורים מצייצות, הבית ההוא שם יפה, איך אני אוהב את החיים האלה, הבית שלי יפה, איך אני חולה על הבית הזה שמה, איזה יום יפה, יואו איזה שמש יפה, נודר, יואו איזה בית יפה, וואו איזה שמיים יפים, איזה עננים, במכות, יא בן אלף! והנה גיא בריקמן, המנחה שלכם, תודה. ותקבלו במחיש. והנה גוד מוד פאפאיה. כן, יאללה. ולא. אז אני אומר את החדשות. אז לפני כמה ימים... זוז, אני המנחה, זוז. זוז, אני מראה להם מה קרה. אוקיי. סתום! יאללה, תראו, סתכלו מה קרה כאן. הבית הזה התפוצץ לפני כמה דקות, וזה פוצץ על ידי מישהו. טוב, יאללה, בואו נחזור לאולפן. ועכשיו לתחזית. אוקיי, אז מה יש לנו בתחזית? איזה יום היום? יש חזית. יאללה. אני רואה... אנחנו בתחזית, תסתום, אנחנו בתחזית. היום יהיה אנשים שקופצים על טרמפולינות, מלא פצצות מהחלון, אני ממליץ לכם להתחבות בתוך בונקרים ויאללה ביי. קטין, בוא, למרתף, עכשיו אני אצא מכאן.